אז על מה הם מבזבזים את הכסף שלכם, ומי הם החקים שהצטיינו מכולם בשמירת הקשר עם הבוחר? הנה שלמה מולה במקום החמישי, 80,600 שקלים. שי חרמש מקדימה הוציא 81,722. במקום השלישי, אורי אריאל, 83,000 שקלים לקשר עם הבוחר. מקום שני, ג'מאל זחאלקה מבלד עם 83,000 שקל הוצאה. והראשון, אברהים צרצור, 86,565 שקלים. שלום לך. שלום וברכה. קודם כל אני יכול מאוד להעריך את זה שלמרות שאתה סיין שלילי במקרה הזה, אתה מנסה להסביר ואתה מתייצב כאן עכשיו. אין שום ספק, כן, על פניו 86,000 שקל זה סכום אולי מוגזם, אבל אני בטוח כשמפרקים את הסכום הזה למרכיבים, נגיע למסקנה שאכן הסכום הזה הוא במסגרת המותר או במסגרת הנהלים של הכנסת. מותר אולי מותר, הרגע... אבל דווקא כשמפרקים את הסכומים ורואים שרק על הדפסות וצילומים הוצאת 36,000 שקל, קצת יותר, אתה יודע, אני תוהה מה היה כל כך בוער להדפיס בכמויות כאלה. אתה יודע מה, זה מדובר בסכומים שהוצאו על חוברת שנתית, שעלתה לנו באמת בשנה שעברה, עלתה לנו המון כסף. חוברת של מה? חוברת של הישגים, זאת חוברת שנתית שאנחנו מוציאים לאור ומפזרים בעשרות אלפי עותקים לכל הבוחרים מהצפון, מהגליל ועד הנגב. זה מספר עותקים אדיר וגם בדפוס ברמה גבוהה מאוד. עלה לנו באמת קצת כסף, אבל מהקטע הזה גם למדנו לשנה הזאת. רשימת הישגים? מה בדיוק יש שם? תסביר לנו. רשימת הישגים, בדיוק ככה. את ההישגים במשך בשנה שלמה. אם זה היה, נגיד, החשבון הפרטי שלך, היית שולח את זה בחוברת המהודרת הזאת? לא שאני בדיוק מבין מה היה שם, תכף אני אנסה להבין. אתה יודע מה, במחשבה לאחור, באמת היינו יכולים להוציא את אותה חוברת, אולי ברמה יותר נמוכה, בנייר יותר, פחות מורכב, והיינו יכולים גם להגיע לסכומים פחות מאשר הוצאנו על החוברת הזאת. אבל צריך לדעת שלא רק החוברת היא בבסיס ההוצאות. תגיד, אבל בחשבון הפרטי, סליחה שאני נכנס לזה, אתה גם מדי פעם בחריגות? זה מעניין מאוד מה שאתה אומר, אבל היות והכנסת העמידה לרשותו של חבר הכנסת הסכומים האלה, אז כנראה שהוועדה הציבורית הבינה והשתכנעה שאכן חבר הכנסת זכאי, אולי ראוי יותר מאשר זכאי, לקבל את הסכומים האלה כדי להיעזר בהם, להתחבר, לחזק את הקשר שלו. זה תקציב קשר עם הציבור. יש אנשים שאף פעם לא מספיק להם מה שיש להם. גם כשהם מרוויחים נגיד 10,000, הם מוציאים 15,000 שקל בחודש. השאלה אם זה משהו שבאופן כללי מאפיין אותך, ולכן ראינו את זה גם בטבלה שתכף נראה עוד פעם. אולי באמת אתה חותר לכך שאולי באמת אני בזבזן כזה, אבל תאמין לי שלא, אני לא בזבזן בשום פנים ואופן. אנחנו מנסים לעמוד במסגרת התקציב שהוקצב. אם אנחנו חורגים אז מעבירים לשנה הבאה, אבל בסך הכל תאמין לי, אני למרות שהמספרים מדברים בעד עצמם, אבל אני בסך הכל אינני בזבזן ומנסה לעשות כמיטב יכולתי לנצל בצורה חיובית ביותר את התקציב הזה לטובת העשייה הפרלמנטרית שלי. אוקיי, חבר הכנסת סרסור, תודה רבה לך על השיחה. תודה, היה מאוד נעים. אז מה יש בה בחוברת המסקרנת הזאת שעלתה כמה עשרות אלפי שקלים? חזי סימנטוב מצליח לשים עליה את היד, שלום. שלום שרון, כיף חלק. כולו תמם, גם כשאתה רחוק יחסית. אוקיי. תראה שרון, זו החוברת המדוברת שמתארת את הפעילות של חבר הכנסת אברהים סרסור יחד עם חבר הכנסת מסעוד רנאים. החוברת הזאת היא קודם כל מאוד מושקעת, שרון, שים לב, חום, צבעים, גרפיקות, הכל כאן מאוד מאוד יפה. בחוברת הזאת מתארים את הפעילות של חבר הכנסת אברהים סרסור בכל התחומים. למשל, רשום כאן שהוא, מבליטים כאן שהוא התווכח עם חבר הכנסת אריה אלדד על עופרת יצוקה, ואמר שבעופרת יצוקה ישראל טבחה והרגה נשים וילדים חפים מפשע. רשום כאן שהוא שלח איגרת לשר הביטחון אהוד ברק, ובו קרא לו לאפשר לספינה שקוראים לה רוח אל אינסניה להגיע לרצועת עזה לשבור את המצור. רשום כאן שהוא מדגיש שהרב עובדיה יוסף רוצה לגרש את הפלסטינים מירושלים ואולי גם מכל פלסטין, ישראל. יש כאן עוד שפע של פעילויות שהוא כאן אומר שהוא עושה למען האזרח הערבי, המגזר הערבי במדינת ישראל. תראה, החוברת הזאת היא עלתה, אמרנו, כ-35,000 שקלים. נראה לי שיש כאן הרבה פעילויות שניתן, אתה יודע, לקרוא ולהתרשם מהם, אבל מדגישים כאן גם את הפעילות למען מסגד אל-אקצא, למען הר הבית. כן, אל-קודס הוא הפלסטין, הצלחתי לקרוא שם למעלה. כן, למעלה רשום אל-קודס הוא הפלסטין, זאת אומרת ירושלים ופלסטין.
אתה יודע, הוא דן פה על ירושלים, סוגיית ירושלים. הוא קרא פה באמת לשגריר האמריקני, שלח לו גרש שגריר אמריקני בישראל, וקרא לו לצאת נגד עמדת תקיפה, שתהיה עמדת תקיפה נגד מדינות ישראל בירושלים וגם בהתנחלויות. אוקיי, okay, גם דרך לשמור על קשר עם הבוחר. חזי, תודה רבה לך. תודה שרון. תגיד שלמה, כשאתה רואה את הטבלה ואת המספרים, יש בכלל הצדקה לדבר הזה, קשר עם הבוחר, כשאתה רואה על מה זה הולך? אתה, הסכומים לא גדולים. אני לא מודאג מהסכומים, אני עברתי לרשימה של... של כולם? של כולם כמעט, כן. הדבר המכוחך הוא שכולם עסוקים בקרינה. קרינה של טלפון סלולרי, הם מדברים בכמויות מטורפות. רוב ההוצאות שלהם זה הטלפון סלולרי, כדי שהם מדברים מבוקר עד ערב. אבל דבר אחד, כולם עסוקים בסוף המאה ה-20 וכו', הם לא קשורים למודרנה, לא מדובר שם בכלל, חוץ מאפללו שיש לו פתח אתר אינטרנט, הם לא יודעים מה זה אינטרנט. גם שלי יחימוביץ' יש לו אתר אינטרנט. כן, מעט יחסית מהם. לא אינטרנט, לא פייסבוק, לא פורומים, לא צ'אטים. בשביל מה הוא עושה, נגיד, צרצור, אם הוא צריך לתת לו, לחבר אותו לאינטרנט המהיר, או את התושבים שהוא מייצג לאינטרנט המהיר, מי מייצר כחוברת כזאת מגוחכת מסוף המאה ה-20 וכו'. זאת אומרת, הם לא מודרניים, הם בכלל לא ראו איך הנשיא אובמה נבחר וכו'. חברי כנסת מיושנים ודי מגוחכים בהוצאות שלהם. רון. טוב, נו, למה לנו להעלין על זה שהבוחרים מקבלים כסף בשביל לשמור איתנו על קשר? אז באמת היינו מצפים שהדברים יתועלו לדברים הרבה יותר רציניים, לפחות מבחינתנו. אם הם עומדים במסגרת הנורמות הציבוריות, אז זה בוודאי בסדר. אבל אנחנו רואים את זה פעם אחר פעם, שיש פה בעיה בעצם. לחתו לשמור על השמנת, והם משתמשים בכספים ציבוריים כלאחר יד. הייתי מעדיף שיהיו קריטריונים הרבה יותר ברורים לדברים הללו. גם נושא שכר חברי הכנסת הוא נושא בעייתי. הדברים הללו חוזרים. לפני שבוע דיברנו על נושא שעוני היד, וגם הנה אנחנו רואים שהדברים האלה מגיעים בצורה אחרת. כי זה שונה, כי שם זה היה כסף פרטי שלהם. נכון מאוד. עניין של מרית עין, וכאן זה כספי ציבור. אוקיי, נסתפק בזה להפעם. חברים, טוב. תודה רבה לכם.